בוא הנה, חג שבועות מתקרב. מה זה שבועות? הלאה, זה החג של תנובה. מה זה? זה חג של מעדני הפרה הצוחקת. אלי, אתה קוקו. מה קרה לך? מאכלי חלב? רק אני שומע, שבועות, אני רואה מול העיניים בלינצ'סים, ועוגות נפוליאון, ועוגות בונפרטה. הלו, קוקו. לזניות, ולא יודע איך קוראים לזה, איך קוראים לזה? רביולי! בנה, אנשים במוח שלהם בחג, רק איך להכין אוכל. תגיד לי, בן אדם, מה קרה לך? זה הלכה? איך אני מת על זה? זה הלכה? מה הלכה? קיבלנו תורה או קיבלנו פרה? קיבלנו תורה או קיבלנו גבינה? מה קיבלנו? קיבלנו תנובה? מה עשית את מרכז החג, אוכל? הולכים לשבת ללמוד תורה כל הלילה. איך אתה ניגש ללילה הזה? אתה בא ללמוד? או שאתה בא לשבת לבלבל את המוח עם חבוינה, איזה סבבה, שבועות מחושים חבר'ה בבית כנסת, פטפטים, קטעים, כן, אתה יודע, לומדים גם קצת. לומדים קצת, לא מדברים, לא מפטפטים, רבותיי, אני אומר לכם, זה נורא והיום. תראו מה מביא בזוהר הקדוש, מה זה בן אדם שבלילה הזה זוכה להיות מבני חלה דמלכה. 70 כתרים, 70 ברכות, יו, יו, איזה ברכות. האדם ביושב את כנסת, יוצא החוץ לסיגריה. עכשיו, כשיוצאים החוץ עם סיגריה, זה לא אחד, צריך לפחות זימון בעשרה. איך שאחד שם סיגריה, כולם החוצה איתו. עיגולים, בלבולים, סיגריה אחת ועוד סיגריה, שעתיים, שעה וחצי, לפעמים בחוץ אנשים, אתה רואה אותם, לא חוזרים. בואי נה, בלילה הזה לא מדברים. יצאת לסיגריה, האמן לי, אם אתה גבר, תתחבא. שלא יראו אותך, שלא תהיה אתה זה שגורם לאנשים לצאת החוצה, זה אבון חמור. בואי נה, בן אדם, אתה יכול להתברך בברכות, כולם מחפשים ברכות, נוסעים לסוף העולם, לכותל להתפלל, לקברי צדיקים. בואי נה, כשאתה מגיע למקור הברכה, לזמן מתן תורה, שבורא עולם רוצה לברך אותך, יום של מתן תורה, היום עם ההשפעות הכי גדולות, שם אתה הולך לפטפט. מה אתה עושה? שב, תלמד, אל תהיה חבר של אף אחד בלילה הזה. חבר, כן, חג שמח, ביי! תן לי עכשיו ללמוד. שב, תקרא. שב, בתפילה תתפלל עם כל הנשמה שלך. נגמרה התפילה בבוקר, הלכת הביתה, התפללת שחרית, קרא, שמעת קריאת התורה, והקדוש ברוך הוא רואים שם את כל העניין של מתן תורה, התפללת מוסף, הלכת הביתה, עשית קידוש, אכלת מאכלי חלב, אכלת בורקס, אכלת בלינג'ס, תאכל מה שאתה רוצה. ברך ברכה האחרונה, לך לישון. יש כאלה יושנים? 49 יום ספרנו, עכשיו הוא נוחר את יום ה-50. בואי נה, בן אדם יושן מהבוקר עד מוצאי החג. מה קרה לך? ישבנו כל הלילה, ישבנו כל הלילה. אז מה, החלפת את היום בלילה, לילה ביום, אני חילופיהם בגולם. מה זה? יום אחד הייתי פה ביהוד. דיברתי על הלכות של שבועות, אז אחד אומר לי, מה, הרב, חייבים לאכול בחג? אמר לי, אני לא אוכל. אמרתי לו, למה? אמר לי, מה, אני יושב ללמוד כל הלילה, אני חוזר, אני יושן עד מוצאי חג. ובגלל שהוא יושב כל הלילה, הוא לא אוכל, מפסיד מצווה של ארוחת חג, הוא לא מתפלל. בשביל לשבת כל הלילה, אמרתי לו, תשמע, אתה לומד כל הלילה, זה עבירה. וזה, מי תראה לך? כל זה מנהג, בשביל מנהג אתה לא מתפלל? מנחה? ערבית? אתה לא עושה סעודה? איפה זה מי תראה לך? מה אני אעשה? אני עייף. אל תלמד. אתה לא יכול להחזיק את עצמך, אל תלמד. לך תלמד עד 12-1, לך לישון, תחזור בוקר לתפילה. מה זה שווה כל זה? מה זה? חברים, צריך לדעת להיות סוחר טוב. בן אדם, באת הביתה, גמרת, אנחנו הולך לישון, קמים ב-12:30, אחד, יש יום פטירת דוד המלך, נפטר בשבועות, קוראים מגילת רות, בואי נה, קשב תקרא תהילים, יכול לגמור כל הספר, תגמור, לא יכול, תלמד תורה. מה זה, חג שבועות לא תלמד תורה, אז מתי נלמד? לא, למדתי בלילה, מה זה קשור ללילה? עכשיו בוקר, ללמוד.